banqueta de Haití. ولا ما لبا مدرقات تعرف تطو قلت لبا انا كانوا هو بفنين יש עוד אנשים פה, תיזהר. תעשה להם לוט, אני מחפה עליך. נו. זהו. זה יורים עליך. אוי אוי אוי. אני פאקינג תקוע. למה תקוע? בבובה? גם אתה? מה שקרה לי פעם. אומייגאד! ואני לא מצליח אפילו לעשות כלום. חבר שלו בא. הרגתי אותו. שאתה תקוע? כן. גדול. אבל אני מת, אמרה אני מת. הצון החדש קרוב, רחוק. טוב, אז אוטו. הנה, מישהו ממנו. איך עוד זז במוזר? יאללה, תמשיך, תמשיך. אוף. איזה גדול. Well done. Got hunted, bitch.